בסייעתא נשמע המשיכים משנה סופרים מתחילים את צורס איסייס צורס אויס א' ונקרא את דברי המשנה סופרים בפנים ונבהר צורס אויס א' תהיה נקודה או עלינו האות א' הרי מורכבת ויש יו"ד למעלה וי' למטה תהיה נקודה או עלינו כאין יו"ד ואו קוטן עולהו מצד שמאל למעלה אוקץ קטן ויהיה הפנים של היוד עם האוקץ אופוך קצת, קצת נוטה כלפי מעלו ויהיה יורך היוד, דהיינו הרגל של היוד העליונה, דובוק אל גג הגוף באמצע הגג, באמצע הקו האלכסוני. ויהיה סויף הגג של צד ימין, דהיינו הקו האלכסוני למטה בסופו, לכתחילה אוקום למעלה, מאחורי רוב קצת, עקום קצת כלפי אחורה. והנקודה שלמטה, דהיינו היוד התחתון, תהיה רכי כה מן ראש של הגוף, יהיה מרחק בינה לבין הראש, כשיעור אויבי קולמוס וחצי. מה הכוונה קולמוס וחצי? אומר המשתברו, אויבי קולמוס נקרא רוחב הקו היוצא מן הקולמוס שהוא כותב, זה הרוחב שנקרא תמיד אויבי קולמוס. והנקודה התחתינו היא לכתחילה אוקץ קוטל למטו לצד ימין, שלא יהיה סתם ריבוע, אלא יהיה לה גם אוקץ, דהיינו רגל ימנית, נשת מונוסו כמו י' שתולי בתג שלו, היא תלויה בגוף, בקו האלכסוני, בתג שלו, בגוף האלף. ויהיה זה לשון של אבס יוסף, אוקץ שמאל של נקודה עליינו, היינו הטג שעל גבי היוד העליון, מחובון יהיה בקו נגדי, כנגד אוקץ ימין של נקודה תחתונה, כנגד הרגל הימנית של הרגל התחתונה. עד כה לא שומעים בס יוסף, עכשיו כך, אנחנו יודעים כשכותבים יוד, יש לה שתי אוקצים בצד שמאל. למעלה אוקץ קטן, ולמטה יש לה גם אוקץ קטן, שרבינו שרבינותם סובר זאת, קוצו של יוד. אז כאן משמע הוא לא אומר שיהיה בקו נגדי כנגד ההוקץ התחתון, אלא כנגד ההוקץ העליון. מראה אשמע מירייתא דלישני, דין צורך הוא כצמאל יו דה עליון של א'. אך מפנגודי מה אשמע דלכתחילה צריך ליז גם הוא כצמאל כמו אלי שער יו. עכשיו כך הלכה שכבר הזכרנו אותה כמה פעמים בסימנים האחרונים. אם נוגו אלף, אלף, יו דה א' העליון התחתון בגג א', יוא יסו ימוקם דיבוקוי. דיין במקום שיהיה בצורת יו, אז זה יתרחב מדי, זה נהיה כמו קו, כ דהיינו שהניק הר הראש שלו קו משור בשווה מחובר אל הקו האלכסוני האמצעי. וכן אותו דבר ביהודי השין והאיין והפה והצדי, או ראש השמאלי שבעיין בצדי, שצריך ליש כאן זין. אם נוגו בגוף אוס, יויסו מוקם דיבוק, קומפוסל רק, אם לא יקוסו ודאין יויסו בתפילום הזווס לא כתב הלאה, מוטל לאהבויס ולהרחיב הראשים, כדי שהניק הראש לעשות את הראש יותר רחב, ומילא הרגל שהיא רחבה תהיה רגל. ואופן אתה כהן די גריירי, אם הוא לא רוצה להרחיב, אלא לגרור קצת מהרגל, זה כבר בעיה של חוק. תוי חויס, אין משולחנור, סימו לבייס, או סעיף ידחס. עוד הנחה שכבר הזכרנו לא מזמן, אם לא יהיו הנקודה העליונה, היוד העליונה, או שלמטו דובו כלגג, אלא יש רווח קצת ביניהם, פוסל. פוזל. מעין ליב, סימו לבייס, סעיף חופה. ונעבור לצור רעס או איז הרבה אנשים טועים, שההבדל בין ב' לכ', שב' יש לה, עקב שיוצא בצד ימין החוצה, מה שאין כמכף. האמת היא שכל העקב הזה הוא לא לעיכובה, הוא רק לכתחילה, עוד מעט נראה המשתברור מביא את העניין הזה. אבל עיקר ההבדל בין כף לבית, זה שכף בצד ימין, למעלה ולמטה, זה מסתיים בעיגול, ובבית זה מסתיים בזווית מרובעת. ולכן אומר המשתברור דבר ראשון, אוי אוייזבייס איך מואי לזור בריבוע שתולי נירס כקוף. אם נירס כקוף פסולו, ואם סופק אז אמר אם איך הוא קורא את זה, כבית או ככף. הוא צריך להיות מרובז בימין בין למטו, בין למעלו, בין למטו. ואם למעלו עגולו, כמו כף, למטו מרובז, ייתכן שזה מספיק להבדיל זאת מכף, אבל צורך חיום בזה, ואין לו אוקל. וצורך לכתחילה, שיהיה לו בראשו מצד שמאל על פונות תג קוטון, תמונו סוי כמוי מקל. והוא כסקוטה למעלה בצד ימין, נויטה לצד א', קצת באלכסון לצד א', מובא כאן בסוגריים, מה העניין הזה? או, oh, עכשיו הזכרנו את העקב שיוצא שבולט מצד ימין, יש עניין בזה, זה לא לעיכובה, גם יהיה לו עוקב עוב למטה. מה העניין בזה? כי תמונוסו של ב', כמו דלס תורגורי שבו, יש לי ווב שהיא שוכבת למטה, היא שוכבת במאוזן, ויש דלת שתקועה לה בגרון. אז הגרון זאת אומרת שהראש קצת בולט. ועל כן צריך להיות סוזוביס למעלו, שיהיה כדלס, שיהיה מרובה למעלה כמו דלת, ואוקיי, פטויב למטו, שקוראים רוישו של ווב, שהראש בולט החוצה. עכשיו, איך זה וו? זה ריקב ישר, אז אמת, צריך להוסיף, שעושים כזה תא קטן לראשו של, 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 של העקב, אז זה נראה כמו וו שוכבת. וטויב שאוירך ורויח אב הבייז, יהיה מרובה, זה על פי סוד, כגימל קולמוסים, גימל רוחב הקולמוס. ורויח אבחר לו החלל הריק שבאמצע, כאויבי קולמוס. עכשיו כך. ב' ונון הן דומות. נון רגילה, נון כפופה. אלא מה? נון היא יותר צרה. ואם קיצר הבייז עד שנראה כנון כפופו לטינוד ולחכים ולטיפש, נירדש לאחמר בזה. עין לכמו בדינוס נון כפופו, ובסוס ובעל לביישי נועזבוב, אחר כמה סוס סיכם בהדיה בפונגודם ובפסיכה עין שם של כוסב, ובתפילום מזוזס, אם הוא כבר ככתב והלאה, למען בזה תיק להמשיכוי, להרחיב את זה שיראה כמו בייז, כמו בייז משום שלא יקה ס הוא עכשיו מתקן את זה אחרי שהוא כתב הלאה, זה פסול משום שלא יהיה כסידרון. ונעבור בסייעתא דשמעא לצורס אויז גימל. אויז גימל תהיה גופו, דהיינה המרכז שלה, העליון כמו כמויזיין לכתחילה, לא כמו ו, אלא כמו ז, שהראש בולט משתת צדדים. וכן כל ראש איש שמאל שבו איש שישת נסגץ, דוימל לז. ויהיה רואי שאוב יש לה ראש עבה יותר מהרגל. עכשיו כך, יש לה שתי רגליים הרי, ורגל ימין דק, ויואי ירד מעט למטו, הוא יורד יותר למטה, לבין השורות, יואי שם ירך שמאל. ולא ולויעס ירך זה השמאל, הירך זה השמאלית, הרגל השמאלית, היא כעין יוד הפוכה. והיא יוצאת קצת בשיפוע. אומר המשתבור הוא לא לויעס ירך זה השמאל בשיפוע הרבה. דהיינו בחיבור של הקוץ, הוא כאילו מחובר זה יוד שמחוברת בקוץ שלה, ב, לגוף. אז שלא יהיה בשיפוע הרבה כלפי מטה, אלא מעט, קצת בשיפוע. כי אם זה בשיפוע גדול, יתחיל את זה יותר למעלה ועשה את זה בשיפוע, זה יגיע לאותו מקום של הרגל הימנית, הרי סיכמנו שהרגל הימנית צריכה לבלוט קצת. וגם לא יהיה הוקום, דהיינו מלמעלה למטה עקום, אלוהים שר בשווה, יעשה זאת יוד, הפוכה, שווה, ויגביאנו קצץ בנק כנגד הדלס. והיורך שמאל יהיה מושוך קצס אוב אל הזין שבצידו, ולא יבדקוס. דהיינו, היא הרי מחוברת אל הזין המרכזי. אז זה יהיה מחובר למקום החיבור, ב... בע... שיוצא, שהוא מתחבר, שיתחבר למקום שרחב בזין המרכזי, ולא מקום שדק. למה? כי תמונו סו שתהיה נירס כמין הגימל צריכה לראות שאם נוריד את רגל ימין, יהיה לה כאן נון. אז אם זה מחובר בחלק הדק, אין כאן צורה של נון. עכשיו כך, הרי סיכמנו שהרגל שמאל, לא שים אותה עקום כלפי מטה, אלא היא בולטת החוצה. אז ברגע שהיא בולטת החוצה, אז היא בולטת יותר מהראש למעלה. רק שהוא עכשיו יכתוב את האות שאחריה שבאותה מילה, אז יצטרך להרחיק את זה קצת מהראש, כדי שלא יפגע בתחתית ברגל השמאלית שבולטת. אז יהיה נראה כמו שתי מילים נפרדות. אז מה עושים? אומר המשתבר והיורך יהיה נמוך כדי להסמיך את האות הבאה אצל רוישוי. דהיינו, כל הרגליים השמאליות של ג' הן בולטות מחוץ לשורה לבין השורות. כדי שיוכלו להסמיך את האות הבאה, האות הבאה תהיה מעל הרגל הזו, סמוכה לראש הגימל. למעשה מובא כאן בצד, שלא נוהגים ככה סופרים, אלא עושים אופן אחר, שהרגל הימנית בולטת קצת אחורה, כמו שמובא כאן בצד באורים וסופים. עכשיו ככה גימל, זה מישהו שעט נסגץ, וגימל תגן על רוישו. אומר המשתברו, אם נדבק הירך, השמאלית, ברגל הימנית, היא הירך ויכתוב אותה מחדש, ודי בכך. לא צריך למחוק את הכל, כיוון שזה חלק נפרד, כמו שמבוא בסימא ל"ב, סיפות ח' סין גרס אחר טועים. בדיני הטאגים, אנחנו עושים את הטאגים, כבר למדנו בתחילת הסימן, נסבר בסוף סימן זה במשתברו אין שם. סורס אויז ד' עכשיו ככה גם בזה, יש טעות להרבה אנשים. מה ההבדל בין ד' לריש? אז שוב חושבים, שב' בולט החוצה בצד ימין, כמו שדיברנו בבית בכ', אותה טעות יש גם כאן. הבליטה הזו היא לא לעיכובה. עוד מעט תראה, יש עניין בזה. עיקר ההבדל בין ד' לר' שריש עגול ודלד מרובה, בדיוק כמו ההבדל מכ' לב'. אומר המשתברו, אויז דלד צריך שיהיה גג או אורך ורג לא קצור. רג לו קצורו. שאם תהיה ארוך או מגג או יותר ארוכה מהגג, תדמה לו חופשותו כמו חף סופית, בטיפוסק, שלא יקרן אותי, התדלג דלד אכן צריך להיזהר שהרגל לא תהיה יותר ארוכה מהגג. ולכתחילה צריך שתהיה הרגל פשוטו בשיפוע קצת לצד ימין, זה נוטה קצת לצד ימין הרגל של הדלד. ושיהיה לו תג קוטון ברויש גגו מצד שמאל. כמו שהפתחנו בעוד ד' בצורך מאוד לזור בריבוע. הזווית בצד ימי תהיה מרובעת. שלא תראה תנירקס כרייש ותפוסת לקריאה סתינו, שיקרא זאת כריש. אומר המשתברור, ולכתחילו, כדי שתיראה כד', אין די בזה לבד שיהיה לו ויס חדו ויסחדו מלאחוריהו בשונה מריישי עגולה. אלו גם כמו שאנחנו עושים ד', יהיה לו שם עוקף טוב, תהיה לו בליטה לד' מצד ימין. למה? כי תמונוסו של הדלת הוא כמו בייז וווין סגורים. שתי ווים מחוברים. וו מחובר, עם וו מחובר. איך יש לנו פה שתי ווים? והאו זה שבולט בצד ימין, הוא כנגד ראש אבו והוא יכול. יש לי וו אחת, וו שעומד הפוך. יש לי וו עם הראש שלו שהוא בולט לצד ימין. והאו קצ'לפוניו הוא כנגד ראש ווו השניו. הוו השנייה זה הגג, וו שוכבת במאוזן. ואיפה הראש של הוו? אז כמו שהזכרנו, הרי עושים תא קטן לצד פוניו, זה הראש של הוו. עכשיו כך, הרגל של הדלת הזהרנו בתחילה, שלא תהיה ארוכה יותר מהגג. מה האורך שלה? לא צריכה להיות באורך של הגג. אם רגל הדלת אין מורה כמלוא יוד, אפילו שהיא קצרה, כושר. ואין בסוף, אוי סטוב. ההלכה שכבר הזכרנו לעיל בסימון בייז אדם שבטעות עם כוסב A במוקם דלת, הוא טעה, הוא עשה גם רגל שמאלית. עכשיו כך הוא אומר, מה הבעיה? אני אמחוק את הרגל הזו, יהפוך לד' בחזרה. אבל יש בעיה של חוק טויכויס. ברגע שאתה מתקן אות על ידי מחיקה ולא על ידי כתיבה וטיפול לאות עצמה, אתה רק מטפל מסביב, זה חוק טויכויס. אין תקונה ליגו הד... הרגל להניח הד'ה, מאחר שנפסל ודומה לצור אסי. לא ודמידי לתקן, רק במחיקה, אבל חוק טויכויס. עכשיו הוא אומר ככה, אני אמחוק את הרגל. מה הבעיה? לא כתבתי? אני אאריך קצת את הגג. זה לא עוזר. וגם להמשך הגג, למה לא י לא צריך את, זה, את ההוספה שלך, אבל חוק טריכוס. אמר, הוא כן יעשה. אחד מהשתיים. רק צריך לגורר הגג עד שיהיה כצורז ו'. הוא גורר חלק מהגג עד שהוא מקבל צורת ו', אז זה נפסל מד' ואז ברגע שהוא מחק את הרגל השמאלית שהוא כתב בטעות, עכשיו הוא משלים על ידי כתיבה, אז זה כשר בהתחלה. אוי, שיגור גם הרגל ימין כולוי. חוץ מהרגל השמאלית שהוא מוחק כשהוא כתב אותה בטעות, גם את הרגל הימנית הוא ימחוק. לא צריך לגמרי, אבל לא מספיק למחוק חלק. כי ברגע שנשאר בעובי, ב... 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 בגובה של י' אמרנו שכבר קשה. לכן נמחק כמעט לגמרי ונאשר בו אפילו לו י', אחר כך ישלימנו על ידי כתיבה, לא רק על ידי גרירה, אז הד' נהפכת בחזרה לקשרה. עד כאן הדף היומי.